אם אתם מתכננים לצאת לחופשה בארץ, בדקנו, לא בדקנו, בדקה עבורכם, באיזה מלונות תוכלו להמשיך לצפות בנו, ואיפה בוחרים להחרים אותנו, נכון מורן? שלום מורן סקיטל. שלום, ערב טוב, אז... עדיין יש את הדבר הזה. מסתבר שכן, כי אנחנו כבר לפני חצי שנה נכון? עשינו במערכת את התחקיר שלנו, בדקנו לגבי בתי מלון ברחבי הארץ, שככה לא מכניסים, לא כוללים את ערוץ 14 בין ערוצים... שאר הערוצים בטלוויזיה, אז בדקנו, פנינו, באמת קיבלנו תגובות, אמרו שיטפלו בזה. אני חייבת להגיד שגם הפעם כשעשיתי טלפונים, קודם כל פניתי לבתי מלון, שבאו והתחייבו לנו בתגובות שהם הולכים לשנות זאת, ואכן ראינו נכון, ששינו נכון. והכניסו את הערוץ, נכון. אבל לצערנו עדיין מצאנו עוד לא מעט רשתות שעדיין בוחרים שלא להכניס את ערוץ 14. מה בדקת פעם? אז הפעם בדקנו כמה רשתות, ביניהם מלון נפטון באילת של רשת מלונות דן, מלכת שבא, ממילה בירושלים, אסטרל ויליג' באילת. שוב, אנחנו תכף נשמע ככה בהקלטות מה נאמר לנו, אבל זה בהחלט מצער לדעת שגם עכשיו זה עדיין לא נראה מובן מאליו. ובוא נשמע מה הם אומרים. בבקשה. דיברנו עם המלון ואין לנו ערוץ 14 כי זה אין, כי זה החלטה של המלון. ערוץ 12-13 יש? כן. אז מה ההבדל? זה גם ערוץ חדשות. אני לא יכולה להגיד לך מה ההבדל או מה השיקולים של ההנהלה, אבל אין, זה פשוט עובדה שאין את הערוץ. שירות לאורח, שלום. שלום, אני רוצה להגיע להתארח אצלכם, ורציתי רק לברר לפני אם יש לכם בחדרים את ערוץ 14 בטלוויזיה. לא קיים במלון. מצטער, הערוץ הזה לא קיים במלון, אין לנו את זה. למה? כי אין לנו את ערוץ 14, מצטער. יש לנו רק את 12 ו-13. בדקתי עם ההחזקה, אין לנו את הערוץ הזה. אין לכם? למה? זו שאלה קשה, אני אשכח להגיד לך, אני לא יודע. 12, 13, 11 ו-14. 12 ו-13 יש? אז למה 14 אין? אני אין לי את התשובה לזה. אוקיי, מוזר, זה פשוט ערוץ חדשות כמו כל שאר הערוצים. נכון, אין לנו את זה. אסטרל ויליג', שלום. שלום. אני מעוניינת להגיע לשם למלון, ורציתי לוודא אם בחדרים יש את ערוץ 14. יש לנו ערוץ 14 בטלוויזיות, בחדרים. תקלת אותי, אני לא חושבת שיש. אפשר לבדוק את זה? לא יודעת להגיד לך. תני לי שנייה לשים אותך במתינה, אני אנסה לבדוק עם מישהו. אוקיי, תודה. לא, אין ערוץ 14. ויש סיבה מסוימת שאין את הערוץ? יש ערוצים אחרים, יש את 12 ויש את 13. הבנתי, אבל 14. טוב, בוא נעבור ככה על התגובות. אז יש לנו תגובת ממילה בירושלים. הם אומרים, יש בחדרי המלון חבילת ערוצים בסיסית. אם יש בקשה מלקוח לערוץ מסוים, כמו ערוץ 14 למשל, אנחנו פונים לנותן השירות ומבקשים נקודתית. ישנן כאלו בקשות מדי פעם מקהל מקומי, ואלו מטופלות מיד. בהתאם לתגובה הזו, אני יכולה להגיד, כמו ששמענו, אני לא קיבלתי איזושהי פנייה שאפשר לסדר את העניין, אז נו. תגובת מלונות דן, ברוב המוחלט של מלונות הרשת הערוץ משודר בטלוויזיות בחדרים, זה מה שהם אומרים. וכשניסינו להשיג את תגובת מלונות אסטרל, שזה גם מלכת שבא וגם אסטרל ויליג', לא קיבלנו מהם שום תגובה. ניסינו גם להגיע למנכ״ל, גם הוא לא כל כך נהנה לתת לנו איזושהי תגובה. כל בסדר, אנחנו מביאים דברים בשם אומרם, יחליטו הצופים שלנו מה טוב להם.